טוב. הנה התמונה המצחיקה של רועי. תראה, תראה, קבל, קבל. די, חלוד, אני... יש, נגמר. אי אפשר לדעת אם המצלמה. אי אפשר לדעת. אחרי זה אנחנו נעשה את הטסט קייס. בקיצור, עמרי, תעשה בסוף מצחיק. יופי, מספיק טוב. כן. הוא צילם את כל הדבר הזה, המניאק הזה. תראה מה יצא.